הלאה. ככה, אנחנו נתחיל להסביר על תכונת 980Z5, תכונה בטוחה בדבק וחום, מאסטר שיווק מיוץ. יש לנו פה בצד שמאל כפתור הפעלה ראשי, זה המתג הזה, אוקיי? איתו מפעילים את המכונה, ממתינים כחצי שעה עד שהמכונה מתחממת. לאחר שהיא מתחממת, יהיה לנו פה בצג, במסך, כל הזמן שהיא מתחממת, יהיה לנו warming up, וברגע שהיא התחממה, יהיה לנו את הדבר הזה, ready, והמכונה מוכנה למעשה, לפעולה. יש לנו את הכפתור הזה, הוא כפתור חירום, שמפסיק את פעולת המכונה בכל מצב שהוא, ואם מדליקים אותו מחדש, מרימים ונותנים חצי סיבוב שמאלה, הוא מתרומם חזרה למעלה. מערכת הדבק מסתובבת מדי פעם כדי לערבב את הדבק כמובן, בשביל שלא יעמוד במקום. ויש לנו את הכפתורים, אנחנו נעמוד כרגע על הכפתורים, כל כפתור מה הוא עושה. יש לנו את הכפתור הזה, שהוא עושה לנו עם כרסום או בלי כרסום, זאת אומרת מצב כזה זה עם כרסום, אפשר גם לעשות בלי כרסום, אוקיי? יש לנו את הכפתור הזה, תפקידו למנוע את העלאה של השולחן הזה, שסגור את הכריכה, למה אם אנחנו רוצים לעשות כריכה ורק לפזר עליה דבק בלי שיהיה כריכה מלמטה, אפשר לעשות את זה על ידי הכפתור הזה, כן? ויש לנו את הכפתור הזה, הוא שומר את הטמפרטורה, holding, הוא שומר את הטמפרטורה בטמפרטורה יותר נמוכה, אם אנחנו מחליטים עכשיו לעשות הפסקה של שעתיים ולאחר מכן נחזור לעבודה בשביל שהדבק לא יהיה בטמפרטורה גבוהה כל הזמן ובסופו של דבר ייפגע ויישרף הדבק, אז אנחנו מחזיקים את הטמפרטורה במצב יותר נמוך ולאחר שעתיים אנחנו מבטלים שוב את הכפתור הזה ואז זה עולה חזרה לטמפרטורה בצורה מהירה יחסית אם היינו מחבים אותה ומפעילים מחדש. יש לנו את כפתור ה-E, איתו אנחנו פותחים את התוכניות של המכונה. פה הוא אומר לנו מה הטמפרטורה המקוילת של המכונה, כרגע היא מקוילת על 142 מעלות, ויש לנו הלאה, אם אנחנו נרד עם החץ הזה, מוד, מצב, מנואל, או אם אנחנו נלחץ עליו, אנחנו נעביר למצב אוטומטי, כן, ועל ידי ה-E אנחנו נשמור את זה. עוד פעם יש לנו מצב speed level, המהירות שהוא הולך, מומלץ לעבוד על מהירות 1 או 2. זה לא באמת הפרשים גדולים במהירויות ככה שזה לא זה, אבל עבודת תקינה הוא עובד במצב 1 או 2. ולאחר speed level יש לנו את count value, לספור כמה כריכות עשינו, אוקיי? יש לנו את cover clamp lever, רמת הלחץ של הלחיצה על הכריכה, מומלץ להשאיר את זה במספר 4. יש לנו את cover clamping time, כמה זמן זה יחזיק את הכריכה עד שזה ייפתח, 4 שניות, אוקיי? הלאה, יש לנו את care waiting time, כמה זמן זה ימתין עד שהוא יתחיל לנסוע, שנייה אחת. book holding time, גם אותו דבר, שנייה אחת. length of book, אורך הספר, מה אורך הספר שאנחנו עושים? שמתי לו 298. יש לנו את מרחק הדבק מהקצה, כתוב the head of the book, ה-head זה הצד הזה, זה ה-head, וה-end זה הצד הזה, אוקיי? הוא נוסע לשם, זה ה-head וזה ה-end. ה-head of the book זה פה, כמה המרחק של המרחק מהדבק מהקצה, ויש לנו the end of the book, כמה המרחק של הדבק מכו. מומלץ להשאיר את זה במספרים ובערכים האלה שזה קיים. וזהו, זה הדברים האלה שיש לנו פה. עברנו למעשה על כל הכפתורים, איך אנחנו מכוונים ומקיילים וכל דבר מה הוא עושה. יש לנו את הכפתור הזה, איתו אנחנו פותחים את השפתיים כדי לשים את הנייר. כן, אני תוכל להגיד לי כמה ניירות בינתיים שאני אעשה תכף דוגמת כריכה. אוקיי, עם זה פותחים וסוגרים את הכריכה. בפעם הראשונה עושים את זה בצורה ידנית, לאחר מכן זה יעבוד בצורה אוטומטית. יש לנו את הבריכה של הדבק פה. אנחנו צריכים למלא דבק בבריכה של הדבק שתהיה עד גובה הצלעות, אתה רואה את הצלעות פה בפנים? שיהיה בגובה הצלעות, זה הדבק פחות או יותר, לא לתת לו לרדת נמוך מדי, זה חשוב מאוד. אם אנחנו רואים פה בצד ימין, אנחנו נראה את החיישן של הטמפרטורה, שהוא נמצא פה בדיוק מתחת לאצבע שלי, הוא עכשיו מתכסה. אם אני אתן לזה להסתובב, אתה תראו, יתגלה תכף. הוא נמצא פה בדיוק, אתה רואה אותו? כן, זה הדבר הזה בפנים פה. אז זה לא טוב שהדבק ירד מתחת לחיישן, כי אז ברור שהחיישן לא ירגיש את הטמפרטורה. יש לנו פה את הדבק שהוא מתגלגל ונמרח על קבי גב הכריכה, ופה יש לנו מערכת של גלגלים שמורחת את הדבק בצד הכריכה. הוא עושה לה גם דבק מפה וגם מורחת פס דבק פה ופס דבק פה,
כדי שהכריכה תיסגר בצורה מקסימלית. פה יש לנו חיישן שמרגיש את הכריכה שנמצאת פה, לו אנחנו לא נשים כריכה, העגלה לא תתחיל לרוץ ולעשות את העבודה, אוקיי? אותו הדבר יש לנו פה, מערכת של שתי חיישנים, חיישן אחד שמרגיש את הכריכה, וחיישן אחד שמרגיש את הסגירה של הכריכה, אוקיי? יופי. והמערכת פה תיסגר, ותלחץ לנו את הכריכה בסוף הפעולה של העגלה. ויותר מזה, יש לנו פה את שני הידיות האלה. הידיות האלה, תפקידם לגרום ללחיצה יותר חזקה או פחות חזקה של הכריכה, לכריכות יותר דקות או אוהבות, זה גורם כמה השולחן יעלה למעלה בפעולה. אוקיי? יש לנו פה את הסרגל הזה. כשאנחנו רוצים לעשות כריכה, אנחנו ניקח את הכריכה, נמדוד את האורך של הכריכה. אם לדוגמה אורך הכריכה הוא 42 סנטימטר, אנחנו נשים את הסרגל על 21 וניישר את הכריכה בצורה כזאת. כאשר הכריכה מתיישרת פה בקו ישר, זה לפי ה-21 כיוון שאורך הכריכה 42, ונעמיד את הסרגל לכל אורך הדף, נשים את שני המגנטים בקצה הדף בכדי שהדף לא יהיה מצב שהוא יזוז, וכך אנחנו יכולים להתחיל לעבוד. לדוגמה עכשיו אנחנו ניקח נייר ונשים בפנים, נשים אותו שמאלה, תמיד אנחנו נתחיל עם הנייר פה, מיישרים אותו פה ולוקחים אותו שמאלה, לא להוריד את הדף מפה למטה, מכיוון שאם אנחנו נוריד אותו למטה ישר השפתיים ירצו להיסגר, אנחנו לא מספיק ליישר אותו וזה כבר ייסגר. לכן פה לוקחים, מיישרים את הניירות במצב כזה. עכשיו זה לא ייסגר מכיוון שזה פעולה ראשונה, אבל בפעולה הבאה שאנחנו נעשה את זה, וזה במצב האוטומטי, זה ישר ייסגר, ולכן אנחנו נזיז שמאלה, ניתן לו להיסגר, ונעשה בפעם הראשונה לחיצה על הכפתור הירוק, ונוסע, עושה קרסום, מגיע לכריכה, הכריכה מתרוממת, נסגרת, ויש לנו כריכה. ניקח את זה ימינה, וכיוון שזה מצב אוטומטי, הוא חוזר, והנה הכריכה ישרה. הכריכה ישרה, מכיוון שהדפים גם ישרים וטובים, אז אין בעיה, אוקיי? יפה. אז יש לנו כריכה שעשינו. כיוון. חשוב מאוד דבר אחד. לאחר שאנחנו עשינו את הכריכה, לא לגעת בכריכה במשך 3 דקות לפחות, עד שהיא תתקרר, ואז ניתן לפתוח ולבדוק את הכריכה. כי אם אנחנו נפתח את זה לפני כן, הדבק עדיין חם, וזה עדיין עלול לפורר את הכריכה. אז חשוב מאוד להמתין עם העניין הזה. עד כאן אני חושב שעברנו בגדול, נשאר לנו עוד קטע אחד, זה הנושא של הביגים. פה, אם אנחנו רוצים לעשות ביג לכריכה פה, שזה יפתח, יהיה לנו כמו ביג כזה, אז אנחנו לוקחים את הכריכה, סוגרים פה את הדבר הזה על הכריכה, ואנחנו נפעיל על ידי הכפתור הזה, פה זה כפתור, יש פה 2 כפתורים, אחד מפעיל ואחד המהירות, אוקיי? זה מהירות וזה הפעלה, זה לא מחובר כרגע, תכף אני אחבר, ואז אנחנו נפעיל, הגלגלים האלה יסתובבו, ואנחנו נעביר את הכריכה בצורה כזאת, יעבור החוצה, וזה עושה לנו את הביג, זה עושים ישר בתור הפעולה של הכריכה. גמרנו עם הכריכה, מעבירים אותה ככה פנים, בין הגלגלים, כשזה עוד חם, זה עושה לנו את הביג, ושמים את זה פה, יש לנו ספר, אוקיי? אני חושב שאנחנו עברנו בגדול על כל הזה, יש לנו עוד כפתור אחד חשוב, זה הכפתור הזה. הכפתור הזה שבצד, הוא מפעיל את הפן, הכפתור הזה, כן? הוא מפעיל את הפן שנמצא כאן. הפן הזה תפקידו לשאוב את העדים של הדבק, אז אנחנו נשום אותם, יש מאחורה פתח יציאה ויש גם צינור, אוקיי? אז אם אפשרות לקחת את הצינור הזה לכיוון מחוץ למבנה, זה הדבר הכי טוב, כדי שהעדים של הדבק אנחנו לא נשום אותם. יש פה צינור בתוך הארון, ניתן לחבר אותו מאחורה, אז נשים אותו ליד אזור עם חלון, אוקיי? זה לגבי העניין הזה. אני חושב שאנחנו עברנו בגדול על הכל, ועד כאן אנחנו מסיימים את ההדרכה של ה-980Z5 מאסטר שיווק וייעוץ.